היי, אתה יכול לתת לי בבקשה למיסטין וקומפוטקס? ו... איך קוראים לזה? זה תקוע לי פה, זה אין. אתה מכיר שזה תקוע לך בזמן? נודידון? לא. מין... פוטרידון? לא. פוסידון? אסטילון. גלצרין? לא. מה נראה לך שיש לה? זה? זה מקרה קלאסי של טוט. מה זה? טיפ אוף דה טונג. טוט הוא המונח המקצועי למצב שבו מילה תקועה לנו על קצה הלשון, ומה שלא נעשה, אנחנו לא מצליחים להגיד אותה. במקום זה, אנחנו נזכרים בכל מיני מאפיינים אחרים של המילה. נשמע מוכר? זה לא סימן מקדים לדמנציה ולא אשליה. זה באמת באמת על קצה הלשון שלכם. או ליתר דיוק, ממש במדף של המוח שצריך סולם כדי להגיע אליו. אנשים ניסו לפענח את הטוט מאז 1890, כשההוגה וויליאם ג'יימס התייחס אליה לראשונה בספרו עקרונות הפסיכולוגיה. מאז ועד היום לא ממש התקדמנו, כמו לכל מיני בעיות נוירולוגיות, גם לטוט עדיין אין הסבר באמת טוב. אבל עם השנים התפתחו שתי תיאוריות מרכזיות המסבירות את מקורה. הראשונה נקראת הגישה הישירה, והשנייה הגישה המסקנית, מלשון מסקנה. הגישה הישירה אומרת שהבעיה היא נוצרת בשליפת המילה מהזיכרון. לעומתה, הגישה המסקנית אומרת שהשליפה היא לא הבעיה, זה הפענוח שדופק אותנו. בשנת 1966, שני חוקרים מאוניברסיטת הרווארד, בראון ומקניל, עשו את המחקר הראשון אי פעם בנושא הטוט. החוקרים גילו שבמקרים רבים שבהם המשתתפים חוו טוט, הם כן הצליחו להיזכר באות הראשונה של המילה שחיפשו, באורך שלה, או במילים עם צליל דומה, או עם משמעות דומה. כל הסימנים האלה הראו שהם כן היו קרובים להיזכר במילה. כלומר, שזאת לא סתם אשליה. מאז הנושא נחקר בהרחבה. בין היתר גילו שחוויות שיש בהם אלמנט רגשי מעוררות יותר את תחושת הטוט, מאשר כאלה שאין בהם אלמנט רגשי. כך למשל, אם נשאל 100 אמריקאים מבוגרים שחיו בשנות ה-60 באיזו עיר נורא הנשיא קנדי, יותר מהם יחוו טוט, מאשר אם נשאל איזו אופרת סבון קרויה על שם עיר בטקסס. התשובה בשני המקרים היא דאלס. יותר מזה, אותן חוויות טוט רגשיות גם נמשכות זמן רב יותר מאשר הניטרליות. למה? לא ברור. כנראה משום שהאסטרטגיית הזיכרון נעשית מורכבת יותר ככל שרגשות נכנסים לתמונה. דבר אחד שאנחנו יודעים על טוט זה שזה נוטה לקרות יותר ככל שמתבגרים. וגם, דו-לשונים, אנשים שמשתמשים ביותר משפה אחת ביום-יום, נוטים לסבול מזה יותר. כנראה בגלל שיש להם פשוט יותר מילים לשכוח. אז מה אפשר לעשות כדי להימנע מזה? פתרונות טרם נמצאו וספק אם אי פעם ימצאו. מדעני העולם עסוקים מכדי לפתור את התסכול היומיומי הזה. אבל יש לחוקרים המלצה. קפה. משקי האלים לא רק מונע מאיתנו להירדם בישיבות משעבמות, אלא גם נמצא בניסוי כמפחית חוויה טוט. אולי הגיע הזמן להפסיק להתבייש ולחבק את הטוט. כן, הוא מתסכל, אבל כשמפצחים אותו, הוא מספק תחושת הישג נעימה וחמימה. פולידון? אקסטורון? רלקסין! כן! תמיד רלקסין, תמיד. לא, אין לנו את זה.